הרב מנשה קליין בחידושי משנה הלכות כותב בעניין המשיח, והוא מתנגד נמרצות לומר שהרבי מלובביץ' משיח. אני פונה אליו במכתב גלוי לכל העולם. אחרי בקשת מחילה לא אוכל להתאפק ולהחריש מלזעוק עוד. כיצד עלה בדעתו לקבוע הלכות על פי פלפולו, ובפרט שהאוקימתות שלו הם מנוגדים תכלית ניגוד למה שנאמר בתורתנו הקדושה כדלקמן. בכל דור ודור, כך כותב רבינו עובדיה מברטנורה, תמיד ישנו אחד הראוי להיות גואל. וכך אותו דבר כותבים גם כן החתם ספר ושדה חמד, ושדה חמד מוסיף שבדרך הזאת היה משוער אצלם בכל דור מיהו, והוא מסיים שזה פשוט מאוד. איש כזה, כותב הרמב"ם, לא יימצא אלא אחד בדור מהדורות. שאר האנשים נבראו כדי להיות משמשים לאחד ההוא, כדי שהיחיד בדור ימצא צורכו מזומן ותתיישב הארץ ותהיה החוכמה מצויה. הרבה יהודים עוסקים בהפצת התורה, ברם, כוחם ויכולתם מספיקים להם כדי להפיץ תורה במקום מגוריהם, אך לא בעולם כולו. ההפצה כזאת של תורה ויהדות בכל העולם כולו יכול לעשות רק הדבר המנהיג של הדור, שזהו גם אחד הסימנים שעל פיו אנחנו יכולים לדעת מיהו המשיח של הדור. וזה פשוט כמו ששדה חמד כותב, ציטטנו אותו. הרבי מלובביץ' משיח צדקנו הוא היחיד בדורנו, המפיץ תורה ומצוות בכל העולם כולו. ממלכת חב"ד לובביץ' אין לה גבולות, היא משתרעת על פני כל העולם כולו. שליחי הרבי מלובביץ' מלך המשיח נמצאים בכל מקום, באוסטרליה, באמריקה, במרוקו, בתוניס, במרחבי ברית המועצות לשעבר, בארצות אירופה, בהודו, בהונולולו ואיפה לא. השמש אינה שוקעת בממלכת חב"ד. משיח, כותב הרמב"ן, חי וקיים חיים נצחיים. דבר זה שמשיח חי וחיים נצחיים נאמר גם בגמרא ובילקוט שמעוני. משיח אומר לו הקדוש ברוך הוא, שאל מה אתה מבקש ואני נותן לך. אומר לפניו, משיח אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, איני מבקש ממך אלא חיים. אומר לו הקדוש ברוך הוא למשיח, עד שלא שאלת כבר נתנבא עליך דוד אביך, שנאמר חיים שאל ממך, נתת לו אורך ימים לעולם ועד. אם באמת היה צדיק גמור, כך נאמר באיגרא דחלה, וגם לא נהנה ביתרון ההיתר, הנה ודאי קבורתו לא תהיה אלא רק ביום ההוא לעיני העולם, להיות שהעולם נידון אחר רובן, אבל הוא עצמו חיו יחיה בגוף ונפש. עניין זה מובהר גם בגמרא, בעניין יעקב אבינו לא מת. הגמרא אומרת, מקרא אני דורש, והי דחנתוך נתיה, זה שבלזמיר ולנו, אז מבוארים, סבורים היו שמת, כך חשבו המצרים, אך הוא בחיים ודחנתוך נתיה, וזה נדמה להם שמת, אבל הוא היה חי, כמו שזה מפורש במסכת סוטה בעניין מעשה דחושים. וכן הוא האמת על פי הקבלה, כותב עצמך צדק, שמשיח חי חיים נצחיים. התחמקותו ושתיקתו המוזרה של כבוד הרב מדברי חז"ל הנ"ל לא די שזהו היעדר התיקון, אלא גורם להירוס ולחורבן, שהרי מהנהגת הרב לומדים אנשי הקהילה והבעלבתים בכלל על ערך התורה והמצווה וחשיבותם, שהרב צריך להיות נושא דגלם, ואין נפקא מינה
מדוע, מהו טעם שתיקתו? אם יראתו פן יחסר לחמו, או פן יחסר מכבודו, או פן יחסר במספר האנשים המשכימים לפתחו, כי בכל אלה אופן השתיקתו מתפרשת על ידי האנשים כהודאה להורדת התורה מקדושתה והתאמתה לתנאי המקום והזמן. שיטה זאת הובילה בעבר ומביאה גם היום ישר דרגה אחר דרגה לשמרנות, קונסרבטיב, רפורם והתבוללות וטמיעה כליל רחמנא ליצלן. כל רב עניינו ותוקפו הוא אשר שליח הוא למסור דעת התורה, שליחות עמודי התורה, ראשונים, עד לסמוכין איש מפי איש עד משה רבינו שקיבל התורה מסיני שלוחו של מקום. שליח נאמן שאינו משנה בשליחותו יש לו הכוח והתוקף של המשלח, וכמה ברז"ל ששלוחו של אדם כמותו ולמעלה בקודש עד כביכול של האדם העליון של הכיסא, אשר הוא האומר לכל תלמיד ותיק ואשים דברי בפיך. שליח המשנה רצון עצמו ובזכות ובכוח עצמו הוא עושה. רצונו וכוחו של בשר ודם קרוץ מחומר, עליו נאמר ומותר האדם מן הבהמה גומר. ואם בשם רב ורואה עדה בישראל וקבוצה בישראל הוא יכנה את עצמו, מה יענה לדבר השם על ידי נביאו? זה יחזקאל הנביא אומר, את החלב תאכלו אתם הרבנים, אוכלים את הכי טוב והכי משובח, ואת הצמר תלבשו, ובגדים שלכם גם כן משובח, אבל ואת החולה לא ריפאתם, אתם עבודה שלכם לא עשיתם, לא מרפאים, לא מלמדים את היהודים, לא אומרים להם שהם לא יודעים, וחוסר הידיעה על כן הם היו לאכלה לכל חיית השדה. כלומר, כל מה שאתם מקבלים מנכסי עם ישראל הוא אתם נוטלים בגזל ובחמאס, מאחר שאינכם מדריכים ומרפאים אותם, ועל בזה הם נהרגים. תעיינו במפרשי התנ"ך. כל חכמי ישראל ידעו בוודאי ובוודאי את כל הסיפורים וכולי אשר עליהם בונה קטר את פלפולו, ואף על פי כן הודיעו את דעתם ברורה שמשיח לא מת וחי חיים נצחיים, וכל הפעולות שנעשו, חמתו חנתיה, סבדו סבדניה, קברו קבריה, אינם אלא לעיני המצרים ולעיני העולם. בדורנו מאות רבנים שיש ביניהם גדולים כמוהו, ואף כאלה שקטנם עבה ממותניו, הודיעו בפומבי דעתם ברורה שהרבי מלובביץ' הוא משיח צדקנו. ועכשיו אני מסכם את כל מה שכתבתי כאן. אני נותן רשימה של חז"ל שאני ציטטתי אותם במכתב הזה, ומה הם אמרו. חז"ל, רמב"ן אומר שמשיח חי חיים נצחיים. צמח צדק אומר וכן הוא האמת על פי הקבלה שמשיח חי חיים נצחיים. גמרא, משיח חי חיים נצחיים. ילקוט שמעוני, משיח חי חיים נצחיים. יקרא דחלה, כל צדיק גמור לא מת אלא חי בגוף הנפש. גמרא, קבורתו אינה אלא לעיני המצרים. יקרא דחלה, קבורתו אינה אלא לעיני העולם. רבינו עובדיה מברטנורה, בכל דור ישנו אחד הראוי להיות גואל. חתם סופר, בכל דור יש משיח. שדה חמד, בכל דור יש משיח ופשוט מאוד להכירו. רמב"ם, משיח מנהיג הדור, עוסק בהפצת התורה והמצוות בכל העולם כולו. ולסיום מכתבי, הרי אני פונה לקטר, בבקשה שיעשה אחת משתי אלה. א', או שיאמר שחולק הוא על כל אלה שהבאת על הנ"ל, על הנזכרים לעיל, ואומר היפך דעתם. ב', ובאם לאו, אם הוא לא חולק עליהם, יחזור מדבריו שאמר בפומבי, וכדין בזה שצריך להודיע
שחזר בו גם כן בפומבי כמו שפרסם דבריו להפך. ויכריז בכל העולם כולו, יחי אדוננו מורנו ורבנו לובביץ' רב המשיח צדקנו לעילם ועד. בכבוד רב, זלמן הכהן הבלסקי.